הגעתי לבית של משפחת דרוקמן בכיתה י' א', ומאז אני בקשר עם הבית המופלא הזה שנים. הייתי בקיבוץ לא דתי וסניתי דתיים, וחשבתי שצריך לשבור את המוסד הזה של רבנים ודתיים, ולכן ככה הזדמנתי לשיעור של הרב דרוקמן, במגמה לפוצץ את השיעור, במגמה להפסיק את זה שרבנים מלמדים תורה, כי אני יודעת יותר טוב. ובסוף השיעור לא הצלחתי לפוצץ, ואז באתי לעוד שיעור ואמרתי, עכשיו אני כן אצליח לפוצץ את השיעור הזה, וכל מילה שהרב דרוקמן אמר, אני אמרתי מילה יותר חכמה או יותר אחרת. ואז הוא, באחת הפעמים, כל הקבוצה הזאת של בני קיבוצים התארחו אצלו בבית. וזה מדהים איך ששרה דרוקמן קיבלה את כולנו, עם מכנסיים קצרים, עם חולצות, עם גופיות, מחללים לשבת בכל חור בבית, ובלי מילה, בלי מילה, ככה לעשות, ככה לא לעשות, שום מילה. קיבלו את כולם בכל הצורות, בכל הצבעים, בכל שעה משעות היום, והיינו נוחתים אצלם באמצע שבת, כמובן, בואו תיכנסו לשולחן שבת, ארוך. צדיקות כמו של שרה דרוקמן, לא, אני לא חושבת שראיתי. גדלות זה הרב דרוקמן, אבל הצדיקות, עכשיו אנחנו מדברים על שרה, זה היה פשוט פלא פלאים, איך שהיא קיבלה את כולם, באיזה צניעות, באיזה שקט. ואף פעם לא שמעתי ממנה מילה, לא מכבים את האור, לא עושים ככה, כלום. שיחות אישיות של החיטה? הייתי שם הרבה בבית, פשוט לאט לאט התאהבתי בבית, התאהבתי בדתיים, לא יודעת איך זה קרה לי, לא התאהבתי באלוהים, רק בהם כבני אדם. ובסוף גם בא אלוהים כמובן, אבל לא יודעת איך זה קרה. אבל הם היו הגשר שלי ממלחמת חורמה נגד היהדות ונגד הדתיים ונגד רבנים לאהבה גדולה. הייתי שם המון בשבתות ובכל זמן הייתי באה, והם ליוו אותנו כל השנים בכל צומת רציני של החיים. הרב דרוקמן ושרה היו איתנו, אז אני חייבת להם המון, ואשראי שזכיתי לגדול בבית הזה ולינוק ממנו.